הקטנטנים שלכם נוחרים בלילה, אתם ממש שומעים אותם מחדר ליד את הנשימות הכבדות או נחירות לאורך כל הלילה או חלקים מהלילה? אולי שווה לבדוק אם חם להם. לפעמים כשחם לתינוקות הם יכולים לנחור או לעשות נשימות ככה שהן מאוד כבדות. אז נסו להוריד שכבה, להוריד צמיחה, אולי לקרר קצת את החדר, לראות אם זה עובד. אם זה לא עובד, אולי שווה לפנות לרופא ילדים, אולי יש סיפור עם שקט שלישי ששווה לבדוק. תינוקות לא אמורים לנחור, תינוקות אמורים לנשום מהאף ולא מהפה. בהצלחה, אני פה לכל שאלה.